מוטי גיסיאר וקאם. כבר 30 יום חלפו, מאז שאתה הנחה איתנו. מועד ה-30 נפל בדיוק ביום הולדתי ה-30. מועד עזיבתך אותנו נפל בדיוק ביום וילדתי את ביתי, שיילי, שביום ה-30 לעזיבתך הייתה בת 30 ימים. כבר 30 ימים שאנחנו מתגעגעים לצחוקך המתגלגל, לבדיחות המצחיקות, לפעילויים המשותפים בשבתות ובימי חול, איתך עם חפצי ושלב הנוצים. לארוחות השישי שעכשיו כל כך עצובות, ולחגים הקרבים בהם לא תהיה איתנו עוד. ביום שילדתי, ידעתי שחפצי לא מצליחה להשיג אותך בטלפון, ועם צירים כואבים פירטתי תהילים והתפללתי שהכל יהיה בסדר ושאתה בריא לשלם. אבל רק למחרת התברר לי שזה היה כבר מאוחר, שכולם כבר ידעו ורק לי לא רצו לספר. כשאתה בעצם עזבת אותנו, עזבת את חפצי ואת שלם, שיגדל על התמונות והסיפורים שלך, שאנחנו נספר לו כמה אבא אוהב אתה, קום אסור, נאמן, איש משפחה לתפארת, איש עבודה, איש שכולם אוהבים, איש יקר כמו אח בדם ובנשמה. מוטי גיסיהו, יש לי כל כך הרבה דברים להגיד לך ולספר, אבל קשה לי מאוד. אני מבטיחה לך שנהיה עם חפצי ועם שלב, שנטפל בהם הכי טוב שאפשר, שנדאג לכל מחסורם, כדי שאתה שם למעלה תנוח על משכבך בשלום. ובליבי רק תקווה אחת קטנה, שלביתי הקטנה שיום הולדתה תהיה לעד היום שבו נפלת, תהיה את הנשמה הטובה והטהורה שלך. אוהבים אותך ונמשיך לאהוב לעד.